אתם רואים פה את אחד מהקונטיינרים שעדיין הכל ארוז, אני לא מצליח נפשית לחטט פה. זה לא מנות קרב, זה מזוזות. אלי סיני, בית 401. אלי סיני, בית 409. אתה מאמין שאת המזוזות האלה אתה הולך לקבוע בחזרה באלי סיני? בעזרת השם, בעזרת השם, כן. זה אפשרי וזה מתבקש וזו תשובה לטרור. מקימים את חוף נובה על החוף של עזה אנחנו חולמים על זה 18 וחצי שנה כמו שאתה רואה השלט הזה נתלה המילים האלה נתלו כשהקמנו את היישוב לפני 11 שנים וחלמנו שיום יבוא מישהו ייכנס בכיכר הזאת יעשה סיבוב ויחזור לגוש קטיף והנה אנחנו מרגישים שזה הגיע הזמן לחזור לחבל עזה, לא בשבילנו, בשביל עם ישראל, לא בגלל שאנחנו צריכים את זה. כי עם ישראל צריך לשמור על עצמו ולהגן על עצמו, ומהסיבה הזאת אנחנו רוצים לחזור לחבל עזה. המציאות שם הייתה הרבה יותר קרובה לגיהנום מאשר לגן עדן, כפי שמנסים לתאר את זה היום. הרעיון היה לספח את 2 מיליון פלסטינים למדינת ישראל, וליצור פה מדינה דו-לאומית, זה היה הרעיון. הרי אין שום רעיון אחר, אין שם מקומות קדושים, אין שם חזרנו אל בורות המים, כלום. פשוט לגזול את כבשת הרש, ליצור מציאות ביטחונית בלתי אפשרית, ואז עשינו את הדבר הכי נכון. מטרתה של תוכנית ההתנתקות היא להפחית ככל הניתן את הטרור ולהעניק לאזרחי ישראל את מירב הביטחון. להתיישב לא בגוש קטיף דווקא, להתיישב על כל חבל עזה, על כל הרצועה, על כל, נגן על כל האזורים, על כל הקיבוצים, על נירם, על בארי, כל הקיבוצים שחטפו עכשיו, שאנחנו נעמוד לפניהם, יהיה עוטף עזה מהצד השני, אנחנו נגן עליהם. אנחנו ועוד הרבה מאוד אנשים שיבואו איתנו. ההתיישבות בעזה, ההתנחלות בעזה, היא הייתה לא מוסרית, לא אנושית, לא יהודית, ובעיקר אנטי-ציונית, אולי המעשה מהמעשים הכי אנטי-ציוניים שעשינו פה מאז שיבת ציון. בח'אן יונס לא יקרה היום שום דבר שעושה חדשות. סיור רגלי שחייליו נחל יעזוב את דיונת החול בקצה מחנה הפליטים וייכנס אל הסמטאות. ח'אן יונס, יום רגיל. אני מדבר על משיחיות רציונלית, כמו שבן גוריון אמר, שבמדינת ישראל מי שלא מאמין במשיחיות, מי שלא יאמין בניסים הוא לא ריאלי. החזון המשיחי הזה מתלכד, התלכדות של 100% לחפיפה מוחלטת עם האינטרס הביטחוני. ואנחנו צריכים לנצל את הרגע הזה כדי לפתור את הבעיה הזאת שנקראת רצועת עזה למאות שנים קדימה. במהלך המבצע עצר צהל מספר מבוקשים והרס 4 בתים בבית חנון. אחד הבתים שייך למחבל מהג'יהאד האיסלאמי שניסה לבצע שלשום פיגוע במחסום ארז, ואשר אביו, מנהיג הארגון בגזרה, נהרג היום. המחשבה לחזרה לגוש קטיף קשורה לתפיסה של המשיחיסטים. אני איש התיישבות. אני בעד ליישב את הארץ עד התלם האחרון, אבל לא במקרה הזה. במקרה הזה מדברים על מימוש התפיסה האידיאולוגית שלהם, שאין מקום לערבים בארץ ישראל, בואו נדליק אש גם ביהודה ושומרון, הם מנסים עכשיו.
מי שיש לו איזו תפיסה משיחיסטית, לאומנית, פונדמנטליסטית, של כיבוש ארץ ישראל הגדולה, התעלמות מוחלטת מהדמוגרפיה, התעלמות מוחלטת מזכויות אדם והחוק הבינלאומי, אז הוא היום תובע להחזיר חזרה את ההתיישבות ברצועת עזה. אני עוד מהדור שזוכר את החיילים שפופים על ארבע בציר פילדלפי, מחפשים חלקי גופות של החברים שלהם. אני אזכה לסטארט, אני לא צעיר, אחריי יבואו עוד רבים. הילדים והנכדים והנינים, יש לי כבר שתי נינות, והם ילכו אחריי. וגם עמך ישראל שצמא לעשייה כזאת. זו העשייה הציונית, על זה אנחנו חונכנו. הכניסה הלילית של גבעתי אמש של שכונת זיתון בעזה במשימה של איתור ופגיעה במחרטות לייצור טילי קסאם, מריצה על רחובות השכונה פעילי טרור חמושים ברובים ומטולי רימונים. שום דבר מן הפעילות הזו, גם לא האמבולנסים, אינו יכול לנבא את גודל הסכנה שעורבת לכוח באחד מרחובות השכונה. אני חונכתי על טוב למות בעד ארצנו. אם אתה בורח מהטרור, הטרור רודף אחריך. כשאמר את זה בוגי אילון, שהיה רמטכ"ל, אמר, ההתנתקות רוח גבית לטרור, אז אריק שרון הזיז אותו והביא דן חלוץ. אני אז אמרתי, אם אנחנו נסוגים באופן הזה חד צדדית מגוש קטיף, מהיישובים בעזה, אנחנו ניתן רוח גב לאסלאם הג'יהאדיסטי. מישהו ציטט טרור, עשו מזה כותרות בפוליטיקה וכו'. כמובן, שמעתי את דעתי בחדרים הסגורים, כי אני הייתי במדים, ואני גם בא ממקום שאני מקדש חיי אדם יותר מהאדמה. תראי, את זה הפצנו באלפי עותקים. כל האזור הזה, מפה, מדוגית הישנה, מחוף הים, בקו ישר, זה היה שטח מפורז בידי האום. והיום, כצעד ראשון, כשלב ראשון, היות ואנחנו כבר נמצאים שם, הצבא נמצא שם, צריך לחדש את הציר הזה שקבע אותו מוטה גור, זכרונו לברכה, ולהקים את היישובים האלה מחדש. בהמשך צריך לשים גם את גוש נצרים, כי צריך אותו מבחינה ביטחונית וגם התיישבותית, להפריח את האזור הזה מאשקלון ועד אל הריש, וגם האוכלוסייה הפלסטינית תרוויח. וזה מה שצריך לעשות, ואפשר לעשות את זה אם זה בא מלמטה. לא הדיפלומטים שיושבים בסוויטות ומנהלים מסע ומתן עם ראש המודיעין המצרי. וגם יש את האנשים שהיום מופיעים בתקשורת, וגיורא איילנד וכאלה, בוא'נה, לפחות שתהיה לכם הענווה לשתוק, כי אין ספק שאחד ועוד אחד זה שתיים. ההתנתקות היא זאת שגרמה למה שקרה בשביעי באוקטובר, לזוועתנו. הדבר האחרון שרצינו שיקרה, שהוא היום ונורא בכל מקרה. אי אפשר לשפוט את ההתנתקות בלי להבין מה הייתה המדיניות של אריאל שרון. מה שהיום אנחנו מבצעים ברצועת עזה, בשעות האלה ממש, היה צריך לבצע ברצועה, בפעם הראשונה שנורה פצמר, מגבול הרצועה החוצה, מיד לאחר ההתנתקות. הרי מ-2009, ביבי בשלטון, תתקן את זה. הוא יכול לתקן את זה בהרבה יותר קלות, להפך, הוא יצר תזה, הוא יצר אידיאולוגיה שצערי הרב קנתה לשביתה גם בכל המערכת הפוליטית, גם בכל המערכת הצבאית וגם בתקשורת, היה קונצנזוס, יצרו חומת מגן סביב האידיאל של עדיף חמאס ברצועה, עדיף מדיניות הבידול, הם כתבו על זה ניירות. אנחנו שילמנו שלמונים ושוחד ודמי פרוטקשן על שקט מדומה ברצועת עזה. אנחנו עושים היום, בעיצומם של ימים אלה, את אותו הדבר ביהודה ושומרון. זה ניסנית, ופה היא ביתי בעשרה? כן. זה הבית שלי. זה השלישי פה. אני שם אהיה יותר בטוחה ממה שקרה לבן שלי היום בכפר עזה ובנצרים ובמקומות שפגעו המחבלים, אוקיי? אני הייתי שם יותר מוגנת. אני אומרת לך את זה בוודאות. ואלה שמות הנרצחים שהותרו לפרסום היום. אביעד אברהם אדרי, בן 30, נרצח בכפר עזה. יש מדברים על זה שהם עכשיו זה הזמן לחזור וליישב מחדש את היישובים. אתם הייתם חוזרים? בשמחה. אם יגידו לי כן, אם מחר לוקח מזוודה ואוהל, הולך לגור שם. ברור. חוזר לשם. הולך לגור עם אוהל בינתיים. לדעתך הוא היה רוצה לחזור לשם? הוא אמר לי, אמא, אנחנו עוד תחזור לשם. אמא, תזכרי. אני אומר, בלב שלי אני מרגיש שאנחנו עוד נחזור לשם. אבא, אתה יודע, עוד נחזור לניסנית. הוא הלך הכי קרוב, כמעט עבר לגור בכפר עזה, על הגדר.
כן, כבר... כן, בגלל החברים שם. אבל בגלל החברים, זה היו יחידות של דיור של צעירים. צעירים וחברים. אז כל החברים, חלק מהחברים שלו עברו גם לשם. אז הוא רצה לנסות, אומר, אני הולך לנסות חודשיים, שלוש ולראות. מסתדר, אני נשאר, לא מסתדר, אני חוזר לביתה. מקום כזה, אם היינו עכשיו שם, גם ניסנית, גם כל הגוש עצמו, לא היינו מגיעים לבלגן הזה. אין מצב שנגיע לבלגן הזה. ידעו להתמודד, תמיד היה צבא שם. זה הצבא, ג'יפים, תנועה, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אז לא, לא היה מצב. כרגע הם מצאו את המרחב שלהם פתוח, התחמשו, והתחמשו יותר מעבר למצופה. וזה תוצאות שאנחנו משלמים עליהם היום. גם בצרות של, של כל המדינה, וגם בצרה שלי, הפרטית, שלא האמנתי שאני צריך להגיע לזה. אבל הגענו לזה. וזה הכאב. יש כבר שלושה גרעינים, לפחות בהתהוות, של חבר'ה שהם דור שני, שהם הילדים שלנו עם משפחות. אנשים כבר יושבים ומתכננים גרעינים של חבר'ה צעירים. עכשיו, אנחנו גם נגיע. אבל כן, צריכים גם את הדור הצעיר יותר שיוביל, והבנים של גוש קטיף, עם אנשים נוספים שמבינים את החשיבות של ההתיישבות, אנחנו מדברים פה על ערכי התיישבות, ציונות, ביטחון, כן, אני מאמינה שיגיעו קבוצות ויהיו מוכנים להתיישבות. מה את אומרת לאנשים שאומרים שאתם משיחים? שמה? שאתם משיחים? תראה, ארץ ישראל מלכתחילה נוסדה לא שבהיגיון. כל מי שאומר לך, הגיעו הקומוניסטים הציונים מרוסיה, שהם לא היו דתיים, אבל הם האמינו בארץ ישראל, והיהדות הייתה חשובה להם, ובלי אמונה, ובלי הכרה של דברים. כן, אין פה שום היגיון. אני לא חושבת שיש בי היגיון, אבל אין שום היגיון בארץ ישראל, ואנחנו תמיד ננצח, ככה זה צריך להיות. תחנות פיקוד הדרום כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת. ניצחון. אבי, למה אתה כל הזמן עם הדגל? הדגל הוא ערך קדוש בשבילי. הוא מסמל את הציונות, הוא מסמל את העם ישראל, הוא מסמל שאנחנו, זאת אומרת, לוחמים נפלו, נהרגו על הדגל הזה, וצריך תמיד לשאת אותו בגאווה, ואני קורא לכל עם ישראל לשים דגלים על המכוניות היום, לשים על הבתים, על העסקים. דגלים האלה מיוצרים בסין, זה מראה כמה הערכים שלנו נפלנו איתם. אבל צריך להרים את הדגל כל הזמן. להניף את הדגל למרות הכל. למה אנחנו רוצים להגיע? למלחמת חורמה, גוג ומגוג, נגד כל הערבים, כי יש להם איזו תפיסה אידיאולוגית של הרב דוב ליאור, שאין מקום לערבים בארץ ישראל, וכולם המלכים. מסוכן ביותר.